יונה הנביא מנסה לברוח מהשם, מפטיר יונה ביום הכיפורים. אי אפשר לברוח מהשם. אי אפשר לברוח מהשלמות שרודפת אחריך. זאת אומרת, לא רוצה להיות שלם. השם לא נותן לך לברוח, אתה חייב להיות שלם. אם לא, אתה תסבול, כי זה התפקיד שלך. להיות אדם שמבטא את רצון השם, שאתה תקבל את ההטבה השלמה. אם לא, נזמין לך את ההורים, ניתן לך עונש. תכתוב 100 פעם, צריך להכין שיעורי בית. תכתוב 100 פעם, אני חייב לעשות התבוננות היום, ותפילה, והתבודדות, וקשר, ולאהבה. חייב, חייב להגיע לשלמות. מי שרוצה לברוח מהשם, מהשלמות הבלתי תלויה, רודפים אחריו. מה, מכריחים אותי? כן. אין לך בחירה בזה. מי שבורח מזה, יקרה לו כמו שקרה ליונה. הים, הרצונות שלו יהיו בסערת נפש, ואפילו לא ידע למה, הוא יחשוב שבגלל שהעולם נגדו. העולם כולו נגדנו. זה סיפור עתיק מאוד.